תרגילי גשר וינסטון זרם ישר ממבחני מעט. אביב 2020, מועד ב' שאלה 3. באיור המוצג לשאלה, הנגד ארטטה תלוי בטמפרטורה. מקדם השתנות אלפא שווה ל-1 חלקי 30, 1 למעלת צלזיוס. המעגל פועל בטמפרטורת עבודה שאינה ידועה. ההתנגדות של יתר הנגדים במעגל קבוע. בסעיף א', ידוע כי מצב העבודה UAB שווה ל-0 וולט. מבקשים לחשב את הטמפרטורת עבודה של המעגל. בסעיף ב', שואלים מהי הגודל המתח UAB בטמפרטורת עבודה של 100 מעלות צלזיוס. בסעיף ג', מבקשים לחשב את ההספק המתפתח בכל אחד ממקורות האנרגיה בטמפרטורת עבודה של 100 מעלות צלזיוס. בסעיף ד', מבקשים לקבוע עבור כל מקור האם הוא מתפקד כספק אנרגיה או כצרכן אנרגיה, ולנמק את התשובה. נפתור את סעיף א', ידוע כי במצב עבודה UAB שווה ל-0 וולט. מבקשים לחשב את הטמפרטורת עבודה של המעגל. מתוך הנתון ש-UAB שווה ל-0 וולט, מסיקים שהגשר הוא מאוזן, לכן מתקיים ש-R1 חלקי R2 שווה ל-R3 חלקי R-Theta. נחלץ את R-Theta, R-Theta יהיה שווה ל-R3 כפול R2 לחלק ל-R1, נציב את הנתונים. R3 נתון לנו 15 אום, כפול R2 30 אום, לחלק ל-R1 20 אום. נקבל שארטטה שווה ל-22.5 אום. נתון שההתנגדות ארטטה ב-20 מעלות צלסיוס שווה ל-9 אום, ומקדם טמפרטורה אלפא ב-20 מעלות שווה ל-1.30, 1 למעלת צלסיוס. נמצא עכשיו את הטמפרטורת עבודה תטא. על פי הנוסחה של תלות התנגדות בטמפרטורה, R-Theta שווה ל-R ב-20 מעלות צלזיוס, כפול 1 ועוד Alpha Delta T. Delta T יהיה שווה ל-Theta פחות 20 מעלות ההתחלתיים. נחלץ את Delta T, הוא יהיה שווה ל-R-Theta חלקי R-20, פחות 1, לחלק ל-Alpha. R-Theta חישבנו 22.5 אום, לחלק ל-R20 שנתון 9 אום, פחות 1, לחלק ל-Alpha 1.30, 1 למעלת צלסיוס. נקבל שדלטה T שווה ל-45 מעלות צלסיוס. לכן הטמפרטורה תטא תהיה שווה לדלטה T ועוד 20 מעלות. דלטה T 45 מעלות ועוד 20 ייתן לנו שטמפרטורת עבודה 65 מעלות צלסיוס. בסעיף ב', שואלים מהי גודל המתח UAB בטמפרטורת עבודה של 100 מעלות צלסיוס. לפי הנוסחה של תלות התנגדות בטמפרטורה, ההתנגדות ב-100 מעלות צלסיוס שווה להתנגדות ב-20 מעלות, כפול 1 ועוד אלפא דלטה T. דלטה T יהיה שווה ל-100 מעלות, פחות 20 מעלות, ייתן לנו 80 מעלות צלסיוס ההפרש בטמפרטורה. לכן ההתנגדות ב-100 מעלות צלסיוס תהיה שווה ל-9 כפול 1 ועוד אלפא דלטה T, כלומר כפול 1 חלקי 30 כפול דלטה T 80 מעלות. נקבל שההתנגדות R-Theta ב-100 מעלות 33 אום. נסרטט את המעגל בטמפרטורה של 100 מעלות צלסיוס. במעגל זה R-Theta שווה ל-33 אום. נרשום משוואת מילמן בין הנקודות XY. המתח VXY לפי מילמן שווה לסכום זרמי קצר לחלק לסכום הוליכויות. זרמי קצר יש לנו פעם אחת 15 וולט לחלק ל-12 אום הטורי, ועוד 2 אמפר של מקור הזרם. לחלק למוליכויות יש לנו 12 במינוס 1, ועוד ענף של R1 ו-R2, כלומר 20 ועוד 30 אום במינוס 1, ועוד ענף של R3 ו-R-Theta 15 ועוד 33
בחזקת מינוס 1. מהחישוב נקבל ש-VXY שווה ל-26.17 וולט. עכשיו לפי כלל מחלק מתח, VA יהיה שווה ל-VXY כפול ההתנגדות R2 שעליו אני מחפש את המתח, חלקי סכום הנגדים הטוריים, כלומר R1 ועוד R2. VXY מצאנו 26.17 וולט, כפול R2 30 אום, לחלק ל-R1 ועוד R2, כלומר 20 ועוד 30 אום. נקבל שהפוטנציאל בנקודה A 15.7 וולט. הפוטנציאל בנקודה B, שהוא המתח שנגד R-Theta, יהיה שווה ל-VXY כפול הנגד עליו אנחנו מחפשים את המתח, כלומר R-Theta, לחלק לסכום הנגדים הטוריים, R3 ועוד R-Theta. VXY 26.17 וולט כפול R-Theta 33 אום, לחלק ל-R3 ועוד R-Theta, כלומר 15 ועוד 33 אום. נקבל ש-VB שווה ל-18 וולט. המתח VAB, לפי הגדרה, שווה ל-VA פחות VB. VA שווה ל-15.7 וולט, פחות VB 18 וולט, נקבל VAB מינוס 2.3 וולט. בסעיף ג', מבקשים לחשב את ההספק המתפתח בכל אחד מהמקורות אנרגיה, בטמפרטורה של 100 מעלות צלזיוס. המתח בין הנקודות XY מצאנו אותו 26.17 וולט. הזרם של מקור המתח ES יהיה שווה ל-VXY פחות המתח ES לחלק להתנגדות RS. VXY שווה ל-26.17 וולט פחות 15 וולט המתח של ES לחלק ל-RS 12 אום. נקבל שהזרם IES שווה ל-0.9308 אמפר. הזרם יהיה בכיוון מהפוטנציאל הגבוה לפוטנציאל הנמוך, כלומר מנקודה X לכיוון מקור המתח ES. ההספק של מקור ES יהיה שווה למתח שלו ES כפול הזרם IS. המתח הוא 15 וולט כפול זרם שמצאנו 0.9308 אמפר. נקבל שההספק של מקור ES יהיה 13.96 וואט. ההספק של מקור זרם IS יהיה שווה למתח VXY כפול הזרם של מקור הזרם IS. VXY שווה ל-26.17 וולט כפול הזרם 2 אמפר, נקבל שההספק של מקור הזרם 52.34 וואט. בסעיף ד' מבקשים לקבוע עבור כל מקור האם הוא מתפקד כספק אנרגיה או כצרכן אנרגיה, ולנמק את התשובה. עבור מקור המתח ES, המתח מנוגד לכיוון הזרם, ולכן ההספק שהוא יקבל, הוא יקבל אותו כצרכן. עבור מקור הזרם, הזרם והמתח נמצאים באותו כיוון, לכן מקור הזרם משמש כספק אנרגיה. אפשר לקרוש את הפתרונות של רוב השאלות ממבחני מעט בין השנים 96 עד 2020. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10.